מנשה משיח מוציא את המשחק לדרך, אשדוד מקום 9 עם 10 נקודות, מכבי פתח תקווה מקום שני עם 19, ישמעיל עמר לוקח את הביתה, מסובב את זה בידיים של אג'י. שני שחקנים בסך הכל בחומה של פתח תקווה, דוד רביבו הקפטן של אשדוד ליד הכדור, חמישה שחקנים בתוך הרחבה, רביבו מסובב את זה, נגיחה בשער של מסודי! 1-0 לאשדוד, 15 דקות וחצי במשחק, בעיטה נפלאה, הקפאה יוצאת מן הכלל של רביבו, אלן מסודי נמצא שם כדי להמשיך, אף אחד לא שומר על מסודי, אשדוד עולה ראשונה ללוח. רביבו מסובב את הכדור. הנה בא עכשיו היה ביתה, מסודי צריך לשים את זה בפנים, התארגות שם של מגמדוב, קרן נוספת לזכותה של אשדוד. ניר נחום היה במצב מצוין, בסופו של דבר גם מסודי, הוא היה קצת יותר מרוכז, קצת יותר חד, היה יכול לשים את הכדור השני ברשת של אוהד כהן. זהו קקו, דיר סאו, צמח, עכשיו גולן שולח קדימה את קדוסי, גם לירן כהן נמצא שם, הכדור של לירן כהן צריך לקבל עזרה, יש לו את דירסאו קצת מאחורה, לירן כהן מנסה לעשות את זה לבד, קדוסי באמצע, עדיין לירן כהן, מתי תבוא המסירה, הנה נגיחה! איזו התעופפות של אג'י לנגיחה הזאת של קדוסי! בשבוע שעבר קדוסי הצליח להכניע את מאיר כהן בנגיחה, הפעם זה לא הולך לו, אג'י במקום, התקפה מסוכנת מאוד של מכבי פתח תקווה, לירן כהן עושה את כל העבודה, בסופו של דבר כדור מגיע לקדוסי, אג'י לוקח יפה. עכשיו גולן, לירן כהן פנוי לגמרי, כדור הולך אליו. עבודה יפה מאוד של לירן כהן על ודרן, קדוסי באמצע, גם סולי צמח מצטרף, נוגח את זה לאמצע, גולן ממשיך, וזה שער, 1-1. שתי דקות להפסקה, אומר גולן, יודע איפה להתמקם, ושולח את הרגל לאן שצריך, 1-1. השער החמישי העונה של אומר גולן. פתח תקווה יצאה להתקפה מתפרצת מהירה מאוד, לירן כהן עם עבודה נהדרת מול הבלם הקרואטי ודרן, אג'י נשאר בשער, סולי צמח מוריד את זה, עומר גולן שולח רגל ארוכה ושם את זה בפנים. התקפה מאוד מפתיעה של פתח תקווה, היא לא הייתה במשחק, אבל עומר גולן לא צריך יותר מחצי הזדמנות כדי לשים את הכדור בפנים. עכשיו סולי צמח מצליח לעצור את ההתקפה הזאת, יש כאן עבירה, אבל מנשה משיח נותן את היתרון. קדוסי הולך שמאלה לעברו של לירן כהן. עומר גולן רץ מהר מאוד לתוך הרחבה, הנה בא בעיטה, והכדור הזה הולך החוצה של לירן כהן. ועכשיו יש כאן כרטיס אדום. קובי דג'אני מסיים את המשחק הזה בעקבות העבירה הגסה לסולי צמח. מנשה משיח נתן את היתרון, אבל אחרי שההתקפה הסתיימה הוא הוציא את הכרטיס האדום לעברו של קובי דג'אני. רן כהן מסובב את זה, זה יהיה נג'י נשאר בשער, עכשיו קקו, פנימה! 2-1 מכבי פתח תקווה, אנחנו בדקה 64 מהפך באשדוד. האוהדים הלא רבים של מכבי פתח תקווה חוגגים כאן באשדוד את שער היתרון של הקבוצה שלהם, וזהו בלסינג קקו שדוחק את הכדור מקרוב לשער של אג'י. קרן קצרה, ישמעיל עמר. עכשיו לירן כהן מסובב את זה, קדוסי נכנס לנגיחה, איזה יופי של שער! גדול, אוהד קדוסי כובש שבת שלישית ברציפות, 3-1 למכבי פתח תקווה. הרבה מאוד הייתה לאוהד קדוסי בפתיחת העונה, אבל משהו משתחרר לחלוץ המצוין הזה. הנה עוד מבט אחד על השער, ההגבהה של לירן כהן וקדוסי שוב עם הראש, שם את זה בפנים, אג'י נכנע, גם עטיה על הקו לא מצליח לעצור. אוהד קדוסי עם שער שלישי העונה, מחזור שלישי ברציפות, יופי של עלייה לכדור, איזה גול יפה. עמר עם מסודי, קצת יוצא שם מאזור הסכנה, עדיין אשדוד, הנה באה ביתה, הכדור הזה בקורה, גנון מרחיק, כמעט שער לזכות אשדוד, עדיין התקפה של הקבוצה המקומית עם עטיה, משה בן לולו, מקבל את הכדור בחזרה, מעביר את זה לאמצע, וכמעט שער עצמי של מגמדו.
מנשה משיח מסיים את המשחק. מכבי פתח תקווה משלימה את ספירת 13 נקודות בחמשת המשחקים האחרונים. אשדוד עם 4 הפסדים רצופים. האם זה הרגע שבו אלון חזן צריך לקבל החלטה ואולי לעזוב את הקבוצה? משהו לא עובד באשדוד גם מקצועית, יש גם בעיות בין חזן לבין השחקנים של אשדוד, והקבוצה שלו במצב קשה מאוד בתחתית.